למעשה המשפט הוא זה שמנהל את חיינו. ולכן חשבנו שזה מאוד קריטי, שדווקא אנשים שהם לא משפטנים, יקבלו את המידע הזה שהוא דרוש לא רק לעוסקים בתחום, אלא גם לכל אזרח ואזרח, ליום יום שלו. היתרון, לפחות אצלנו באונו, את לא לומדת רק תחום מסוים של רשלנות רפואית, כמו שיש לנו בתארים שניים אחרים. את מקבלת באמת סוג כזה של מבט על, אם תרצי, מפת דרכים, שאיתה את יכולה להתמצא ביום יום שלך. סטודנטים אצלנו בתואר הזה באים מעולמות הניהול. זה נותן לך הרבה כלים. איך נכון לנהל את העולם, מאפשר לכל אחד מהמקצועות האחרים להרוויח מזה.